שוויון. אותנו המועסון ישראל רוצה שוויון. דמוקרטיה לא בונים עם חוקים גזענים. דמוקרטיה לא בונים עם חוקים גזענים. גזענות היא יפה, אין דמוקרטיה בלי שוויון. קוראים לי שקד מורג, אני מנכ"לית תנועת שלום עכשיו, ואני רוצה להגיד שאני נרגשת לראות כאן הערב את האלפים הרבים שיצאו לומר בקול צלול וברור די להרס הדמוקרטיה הישראלית. די לגזענות. די לשיסוי. ודי להדרה. גם כשהתותחים רועמים, הקריאה שלנו תמשיך ותשמע. אני מבקשת לפתוח את הערב החשוב הזה באיחולי החלמה מהירה לפצועי הירי בדרום ובסולידריות עם תושבי עוטף עזה ורצועת עזה שנופלים קורבן למנהיגות צינית ואלימה בשני הצדדים. היממה האחרונה ממחישה כי רק מהלך מדיני כולל יעצור את ההסלמה ברצועה ויביא לשקט ארוך טווח לשני הצדדים. בנובמבר 2014 הובילה תנועת שלום עכשיו הפגנת מחאה מול בית ראש הממשלה בירושלים בהשתתפות אלפי ישראליות וישראלים נגד חוק הלאום בגרסתו הקודמת. היום הגענו הנה לרחוב כי ברור שברחוב בלפור כבר אין עם מי לדבר. כמו ב-2014, ממשלת הימין שוב נכשלת בהענקת ביטחון לאזרחיה, ושוב, במקום לפנות לערוץ המדיני, היא מסיתה את האש פנימה, אל עבר הגזענות, ההדרה והשיסוי. זו ממשלת ימין קיצוני, שאינה מייצגת אותנו. זאת ממשלת ימין קיצוני שאינה מייצגת את האזרחים שלה. ממשלה שאדישה לסבלם של הילדים בדרום שרצים כל לילה למרחבים המוגנים. היא אותה ממשלה שמסיתה כנגד כל מי שאינו מיישר קו עם האידיאולוגיה הגזענית והמסוכנת שלה. אל לנו להתבלבל. לא מדובר בחוק לאום, אלא בחוק לאומנות. זהו חוק המבקש לשנות את כללי המשחק ולייצר כאן דמוקרטיה ליהודים בלבד. ולא סתם ליהודים בלבד, לאותם יהודים שממשלת הימין הייתה רוצה לראות כאן. סרבני שלום, שונאי ערבים, מדירי נשים, מגרשי זרים ורודפי להט"בים. האלפים שהגיעו הנה הערב כדי להיאבק ביחד, אתם ההוכחה שאפשר אחרת. אתם התקווה שעוד נחליף את הממשלה הרעה הזאת, ושיש מקום לכולם ולכולן, ליהודים, לערבים, לדתיות ולחילוניות, ולכל הקבוצות בחברה הישראלית המבקשות לחיות יחד ולבנות כאן ישראל דמוקרטית, מכילה, שוויונית ומשגשגת.